באמת מתקשרים להזמין את החופשה החלומית בחול, מה שאנחנו לא יודעים, אלה השיטות שמפעילות תעשיית התיירות מאחורי הקלעים כדי לגרום לנו להוציא כמה שיותר כסף. לקראת עונת התיירות, מספר בכיר באחת מסוכנויות הנסיעות הגדולות לכתבתנו נוגה ניר נאמן, על כל הטריקים והסודות של המקצוע. עונת הטיסות אוטוטו כבר כאן, מפסח ועד אחרי החגים של 2014 יטוסו מאות אלפי ישראלים לחופשה השנתית שלהם. דיל ליוון או טורקיה, טיול משפחתי באירופה, בארצות הברית, כל אחד מזמין לפי הכיס שלו, בלי לדעת שמאחורי כל הזמנה תמימה יש אופרציה שלמה מתוחכמת. ישנן כל מיני מלכודות שמכינים לצרכנים כדי בסופו של דבר לגרום להם להוציא יותר כסף מהכיסים. יש הרבה אבלים שלא זמים לב באתר, וזה נראה להם נמוך. ברגע שהם מתקשרים, הם כבר שלך. המחיר קרץ לנו. זה היה ממש מחיר שנראה לנו קוסם, החלטנו ללכת על זה. שולמית חולמת כבר שנים על טיול עם בן זוגה לאלסקה. גלישה באתר של אחת הסוכניות הביא אותה למחיר החלומות. היא כמובן הזמינה, התקשרו גם לאשר לה את החבילה, ואז כמה ימים אחרי ששילמה, הגיעה עוד שיחה. אמרה לנו שהכל טוב ויפה, הזמנה שלה מתקבלה, אבל המחיר הוא קצת שונה ממה שהיה כתוב באתר. אמרתי לה, כמה הוא שונה, אתם פרסמתם איזשהו מחיר X, היא אומרת, פי שתיים. הקפצת המחיר אחרי שסגרתם עסקה, זוהי חלק מהשיטה. בכיר באחת מסוכנויות הנסיעות הגדולות בארץ, חושף היום בפנינו את האמת שמאחורי ההזמנות. בית המלון נותן לי, איך שהתחננתי, 10 חדרים בזול, אותו אני מפרסם, כותב על בסיס מקום פנוי, אתה לא אומר שאין אישור. אתה מרגיע את הלקוח, אומר שאם לא יהיה אישור, ובלב אני יודע שכבר אין, אז ניתן מלון באותה קטגוריה. ברגע שהלקוח נתן כרטיס אשראי, הוא כבר לקוח שלך, ואתה על הסוס. מאחורי השימוש שאתם רואים באתר האינטרנט על בסיס מקום פנוי, יש תורה שלמה שמאפשרת לסוכנות הנסיעות לשחק עם ההזמנה שלכם. אחרי שמחרת, את לא ישר רצה לסיטונאי לסגור אופרציה, כי זה מלון מבוקש. ממתינה, לא שולחת הנערת לספק, עוברים הימים, ובאמת המלון נסתם. אז את פועל הלקוח, ואז את אומרת, אין מקום, וזה כבר לפני הטיסה, יומיים, שבוע. ואז למרות שלא נעים לריב עם הלקוח, הצלחתי. לקחתי ממנו עוד כסף, ואת החדר המבוקש שאני מוכר למישהו אחר. חזרנו בלי הנאה, ממש בלי הנאה. הטיול נהרס לנו לחלוטין. קשה לתאר את האכזבה והתסכול כשמגיעים למלון שונה לחלוטין ממה שקניתם בחבילה. זה מה שקרה לשוש, בעלה, הילדים והנכדים ביוון. אני לא רוצה שתתנו לי מלון 6 כוכבים, 5 כוכבים, 10 כוכבים. אתם ביקשתם סכום כסף, שילמנו לכם על טיול שאנחנו רצינו. עכשיו, בואו נדבר על המחירים. הנה שיטה של סוכניות הנסיעות לעשות עליכם כסף. טריק יפה, נניח סיטונאי מוכר לי חבילה, מלון טוב תפיסה, שיהיה אטרקטיבי. מה אני עושה? אני מפרק את החבילה. למשל, טיסה ללונדון, טיסה עולה $600. בא אליי צ'רטריסט, מביא לי טיסה פלוס מלון $800. וואלה, אני מפרק את החבילה, את הכרטיס הוא נתן לי ב-500, אז אני מפרק ומוכר ב-570. גם נתתי הצעה זולה מהשוק, ונשארתי מהפרש ביד. מאוד מצער לשמוע על גילויים כאלה של חוסר הגינות, בעסקאות נופש, כאשר הצרכן רוצה סוף סוף להתנתק מהמציאות הכואבת, והיא באה ומתנפצת לו בפנים. זה ל-704. זה לא סוד שהתחרות בענף גבוהה מאוד, המלחמה כאן היא על כל דולר. מה עושים אחרי המחירה? וזה כאילו קודש הקודשים. את לקוחה יודעת שבטיסה יש פרסט, ביזנס ואקונומי. אף אחד לא יודע שאקונומי זה 6 מחלקות. את מוכרת כרטיס $698, והוא רואה שזה מה ששילם בקבלה. אבל אחר כך, תצל מישהו להגיד מהסוכנות שלי, אומר לחברת התעופה, יש לי מישהו בקלאס B להוריד לקלאס E. את שכנעת החברת התעופה, אז הכרטיס עולה $35 פחות, והם תורכים לכיס שלך של הסוכנות. הבנתם מה עושים? על בסיס הקשר הטוב עם חברות התעופה, הסוכניות יכולות לשחק במחירים. רוצה לשנות טיסה בחזרה. אומרים, סבבה, $60 דמי שינוי, את משלמת. קשר לחברת תעופה, אומרים, בחייה, אנחנו עובדים ביחד שנים, בוא, תבטל לי על דמי שינוי. ואז כל ההפרש, בסוף הולך אלינו. נכון, זה לא כולם, יש גם הגונים וטובים בעסק הזה, אבל הרוב, כן, יזיזו לכם שעות טיסה, יספרו שיש רק 3 מקומות לדיל, ויאמינו שזה לגיטימי. זה טכניקה אלמנטרית. תבוא, או שלא יישאר כלום. זה שבסטוק יש עוד 40, זה לא חשוב. זה לא נקרא בעיניי לשקר. ככה עובדים. תמיד לקרוא את האותיות הקטנות, למרות שלא.